מה עשית וידאו? לא עשיתי וידאו. זה וידאו, חביב. בסדר, נו, אני לא רוצה שתי הצדדים חומוס. שתי הצדדים? שימי לי שתי הצדדים חומוס, סבבה. לא רוצה שים לך. שמים לי שם בבקשה מזג גברת אסי. אני שמת לו על זה, הסבר לה. תביא מזג. אני שמת לו מזג. זה מה זה שם ויקה? זה כי אחד רק אני צריכה. תרבה לי. אז צריכה לאכול גם אותה, כן? כמה קרובות רוצה, ויקי? בסבבה, ממש בסבבה. די, נו, דעתי. זה מספיק סבבה בשבילך או שעוד? הנה עוד סבבה. עוד סבבה. תפסיקי לאכול! לא יכול באוזן. באמת מוזלק אותך. עוד סבבה, ויקי? שימי. קרוב אני אוהבת, שימי. אין מקום בפיתה, בגט. זה שלך. מה, אני אשים שם רק טיפה טונה, לא שמה ירקות. בסדר? מספיק סבבה? מספיק סבבה. מה עוד? טוב, זה אחר כך, נכון? זהו, לא רוצה יותר כלום. נפתח תמונה. לא פתח תמונה, למה מוכנת? פתח תמונה. לא פתח, תוציא, תפתחי את הסנה, נו. מה אנחנו? נראה לי שאנחנו נעשה מזה צלחות. אני תסתכל על אף אחת. תעמוד פה שלך, אף אחת. סרטי, מה בשבילך חוץ מרעל ועוד רעל? לא מסלול הרבה. זה מזל שאמרת לי. אני ראיתי את זה חתיכה לקח. תראה שופטים. מדברת. אבל מדברת כזאת כזאת. מה עוד גברת סאקי? יש פלפלים בחוץ, נו. תעתי. למה את קרוב הרבה? למה את רוצה הרבה קרוב? למה את נגבת על הידיים, יא זונה? את נגבת על הידיים, די, נו! סאקי! זה בסדר שגאות איתה במזבח. מספיק לך קרוב. אין שכר שאת מרגישה אותי. שזה אין לי מה להיות מבוכה. עוד קרוב, גם את רוצה? תמיד עשיתי את זה. טוב, ככה אנחנו מכינות ארוחת ערב.